אלה פקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה עבודת הלווים, ביד איתמר בן אהרון הכהן. ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, עשה את כל אשר ציווה אדוני את משה, ואיתו אהליאב בן אחיסמך למטה דן, חרש וחושב ורוקם בתחלת ובארגמן ובתולעת השני ובשש. אז ברוך השם בסימני הטבה אנחנו עומדים לסיים את הספר הזה, ספר שמות, שמות וירא בו בשלח יתרו משפטים תרומת יצווה ויקל כי תישא ויקל פיקודי. אז זה הספר האחרון, הפרשה האחרונה בתוך הספר הזה. נהגו להגיד בסוף הספרים חזק חזק ולהתחזק. למה אומרים את זה? מה הרעיון? בשביל מה אומרים חזק חזק ולהתחזק? אז יש כמה טעמים. אז קודם כל, התורה, גמרא אומרת שהתורה נקראת תושייה. כך למדנו בסנהדרין בדף חבב, זוהר שלח לך בדף קוף סמך, וכך למדנו בזוהר חדש בדף יוד. גמרא שמה מביאה מעשה שרבי אליעזר ברבי שמעון רצה לעבור את הנער. ואיך שרצה לקפוץ את הנער, בא אצלו אליהו הנביא, אמר לו, וכי אתה לא לומד תורה? הגמרא אומרת, תלמידי חכמים דף עין א' מסכת יומא, גופם חלש כאישה ועושים גבורה כאיש, שנאמר אליכם אישים אקרא. למה אישים? תגיד אנשים. למה אישים? אלא בא ללמד אותך שתלמידי חכמים גופם חלש. לא יכולים לעשות חיל. הם חלשים, כל היום לומדים תורה, אז התורה מחלישה אותם. שאל אותו אליהו הנביא את רבי אליעזר, וכי אתה לא לומד תורה? איך אתה רוצה לקפוץ עכשיו את הנער, לעשות מעשה גבורה? אמר לו, וכי התורה לא נקראת רפואה? נכון? ככה למדנו, בעירובין דף נון דלת, רפואות, החש בראשו יעסוק בתורה, החש בגרונו יעסוק בתורה, החש בכל גופו יעסוק בתורה, שנאמר, ולכל בשרו מרפא. אז התורה נקראת רפואה. אז איך זה שפעם אחת היא נקראת תושייה שמתשת כוחו של אדם, ופעם אחת נקראת רפואה? אז הזוהר כתב שמה שמה שאמרו כנגד, מה שאמרו שהיא מתישה, לא מתישה את הגוף, מתישה את היצר הרע שלך. שהוא ילך, היצר הרע הוא מחליש אותו, איך אומרת הגמרא? קידוש אינדף למד עמוד ב', בראתי לכם יצר הרע, בראתי לא תורת אבלין. עבודה זרה היא עמוד ב' גם כן, אותו דבר. אז היצר הרע, כך כותב גם הגאון חיים פלאצ'י. יש לו הגאות על זוהר חדש, נקרא חיים ומזון, הגאה קופיין דלד, שם ראיתי את זה. והוא כותב שכשבן אדם לומד תורה, כל עוד הוא לומד תורה, תורה הזאת יכולה שתחליש אותו. אין הכוונה שהתורה מחלישה, אלא מחלישה את היצר הרע שלו. לא יהיה לו כוח לעבור עבירות. אדם כל היום בכולל. סוגיה מורכבת, שור שנגח את הפרה, בבא קמא בדף ממבב, הכי קל לזכור את הדף הזה, שור שנגח את הפרה, זה דיני נזיקים, נזיקים זה בבא קמא, איך עושה פרה? מו, דף ממבב, מו, זה הכי קל. היה עליו השלום הרב רפול, היה אומר, פעם אחת בכל השס התוספות מזכירים את הרמב״ם, איפה זה כתוב? אז הוא אומר מנחות בדף מבית, רמב״ם ראשי תיבות, ראה מנחות מבית. היה גאון. פעם אחת בשס אין גמרה. התוספות אכלו את כל הדף. איזה גמרה זאת? נזיר למד ג' עמוד א'. אז אם מישהו יבוא יגיד לכם, גמרה בנזיר דף למד ג' עמוד א' אומרת, תגיד לו מה אתה משקר, אין גמרה שם בכלל. אין שם שום דבר, יש שם רק תוספות, כל הדף זה תוספות. נו? אז אותו דבר, דף ממבב, כל היום עוסק בשור שנגח, סוגיות של אבן העזר, חושן משפט, יורה דעה, אורח חיים, מתפלפל, מתלבן, הגיע הבית, יש לו כוח לעשות עבירות? איזה כוח? הוא כולו מלאך השם צבאות, אין לו כוח לעשות עבירות. אז התורה הביסה את היצר הרע שלו. זה ככה אומר רבי חיים פלאצ'י שמה. אם זה כך, איפה למדנו שהיא גם מתישת הגוף, חלק מה... מתישה את החלק הרע שנמצא של יצר הרע בגוף שלך. איפה למדנו? יש גמרא יפה. נו, איזה גמרא? עם רבי יוחנן. בבא מציע, דף פי ד' לא פי א' ולא פי ג'. פי ד', יופי, מה כבר נשאר לך? עברת את כל הפיים. רק סמך, דף סמך וסמך מהם עוד לא הגעתם.
אז זה דף פ"ד, הגמרא אומרת שמה על רבי יוחנן ועל רבי שמעון בן לקיש, כולכם מכירים את הגמרא על רבי שמעון בן לקיש שהיה ראש השודדים, והגמרא מספרת שמה שיום אחד היה מהלך בדרך רבי יוחנן, וראה איזה בחורה יפה בתוך המים, נכנס לתוך המים, רבי יוחנן נצחה במים, ורבי שמעון בן לקיש קפץ למים, ראה אותו, זה גבר, אומר לו, תחזור בתשובה, אתן לך את אחותי שיפה ממני, חזר בתשובה והביא לו את אחותו, רצה לקפוץ בחזרה, לא הצליח, למה? קיבל על עצמו עול מלכות שמיים, עול תורה, והעול תורה הזה כמו משקולות, יצר הרע לא ייתן לו כוח, לקום בבוקר, ללכת לעשות עבירות בלילה, באישון לילה אפלה, תראו בעלי תשובה, תשאלו כל בעל תשובה, תשאלו אותו, תגיד לי, כשאתה היית עושה עבירות, אז פעם, לא מזכירים עוונותיו הראשונים, אבל לצורך, לומדים. היית קם שלוש בלילה לאיזה מסיבה, לאיזה גיהנם, איזה חשק עלה לך, היה אומר, הייתי קופץ מהמיטה. עכשיו לתיקון חצות, אתה גם קופץ מהמיטה? אין כוח. מסתובב אולי על המיטה, זה אולי. לכן יצא מכאן שסוף סוף, כיוון שקיבל על עצמו עול מלכות שמיים ועול דרך ארץ ולמד התורה, הוא נחלש. וזה הטעם שבסוף הפרשה אומרים חזק חזק ונתחזק בסוף הספר, כיוון שנחלשנו. זה גם הטעם למה אומרים למי שעלה לתורה חזק וברוך. מה זה שהיה חזק וברוך? למה שאני מניח תפילים לא אומרים לי חזק וברוך? אלא עכשיו עלית לתורה נחלשת, כי התורה נקראת תושייה. אם נחלשת, אז אל תדאג, אנחנו מברכים אותך חזק וברוך. גם תהיה חזק על זה שנחלשת, וגם ברוך תהיה, שממה נחלשת? מאיפה, מאיזה דבר נחלשת? מענייני העולם הזה? חס ושלום, קיבלת על עצמך עול תורה, עול מצוות, עול מלכות שמיים, לכן על זה אתה תהיה ברוך. דבר אחר, חזק, ראשי תיבות, חרישה, זריעה קצירה. חרישה, האדם רוצה לגדול בתורה, צריך לחרוש בלימוד. אבל אחרי שהוא יחרוש בלימוד, הוא יזרע, יזרע צדקה, יזרע תפילה, אחרי שהוא זרע צדקה וזרע תפילה, וגם חרש בלימוד, רק אז קצירה, יקצור חידושי תורה, יקצור תלמידים, כך לומדת הגמרא. דף עין, עמוד א' למטה, הגמרא אומרת שמה במסכת נידה, שאלו אנשי אלכסנדריה את רבי יהושע שבמצרים, אמרו לו, מה יעשה אדם ויחכם, אמר להם ירבה בישיבה ויבקש רחמים ממי שהחוכמה שלו, אם הרבה יישב בלי להתפלל לא יגדל בתורה, אם הרבה יתפלל בלי ללמוד גם לא יגדל בתורה, צריך גם זה וגם זה, כמו שאמרו פעם, מה עושה את התה מתוק? הסוכר או הערבוב? תערבב בלי סוכר, מה אתה מערבב מים? תשים רק סוכר בלי לערבב, גם לא. צריך קומבינציה של שתיהם. איך אמר לי פעם, הרב יש מחלוקת. איך אוכלים מילקי? אמרתי לו, מה מחלוקת? אומר לי, אוכלים קודם את הקצפת ואז את הדני? או מערבבים ואוכלים ביחד? אמרתי לו, מה נפקא מינה? מה אתה מכניס את זה עכשיו? אומר לי, דני מלשון דינים. והקצפת זה חסדים, זה לבן. אז האם הערבבים את החסד עם הקבורה והתפארת? אמרתי לו, תלך תערבב את עצמך לאיזה בית מדרש אחר, תעזוב אותנו אתה. עשה לנו פלפולים. לכן חזק ראשי תיבות חורש, זורע, קוצר. ולכן אומרים לו, חזק וברוך על כל מה שהוא מסיים. אז לכן כשבן אדם, גם כשהוא מסיים מסכתה, גם כשעושה סיום מסכת, צריך להגיד לו חזק וברוך. למה חזק וברוך? הוא נחלש מהלימוד, ממילא הקדוש ברוך הוא ישלים את חסרונו. הגאון מווילנה פעם אחת היה לו ישיבה, וכשהוא היה ישיבה שלו הייתה באירופה, וכשהוא היה יושב ולומד, התלמידים שלו לא היה נותן לאף תלמיד להתקדם למסכת הבאה, אם לא הוא בחן אותו קודם. יום אחד בא אצלו איזה תלמיד אחד, זה סיבור ידוע. בא אצלו תלמיד, אמר לו, הרב, אני סיימתי את המסכת שלי, אני רוצה להתקדם לבאה. די. אומר לו, איזה מסכת סיימת? אמר לו, מסכת סוכה. אמר לו, אתה סיימת מסכת סוכה, אתה יודע? אמר לו, הרב, אני יודע. אומר לו, מה זה? מה? אתה אומר, אני יודע? תמורת את זין עמוד א', הגמרא אומרת שמה, על יהושע בן נון, שבא אצל משה רבנו, משה רבנו בא אצלו לפני שנפטר, אמר לו יהושע, אתה יודע, יש משהו שאתה רוצה לשאול אותי טרם פטירתי, הרי אני הולך כדרך כל הארץ, לא זכיתי להיות מעשרה צדיקים שנכנסו לגן עדן בחייהם, אני עומד למות, לפני שאני מת, יש משהו שאתה לא יודע? אמר לו יהושע רבנו, עיני לא זזה מעיניך, ידי מידיך, אני יודע הכל. אומרת הגמרא, על המילה הזאת שאמר ככה, 700 הלכות נשתכחו ממנו. ועוד 300 הלכות הוטלו בספק, הוא לא ידע מה ההלכה. רצו להרוג אותו, עד שעמד עד פניאל בן כנז והחזירן בפלפולו. אז אתה רואה, אסור להגיד אני יודע. רבן ישחי כותב ברב פעלים, אומר, מי שאומר אני יודע, זה ודאי לא יודע.
ומי שאומר, אפשר שאני לא יודע, אבל אולי ביחד רש ואיש תככים נפגש, הוא מאיר עיני שניהם אדוני. אני לא יודע, אתה לא יודע, נשב ביחד, נלווה את ההלכה הזה, אפשר לקרות אותו יודע. ככה אמר. אדם אמר, אני יודע. אמר לו הרב גאון מבילנה, שב, עשה לך מבחן. אומר לנו הרב, בבקשה, תבחן אותי. אני חזרתי 101 פעמים. גמרא אומרת במסכת חגיגה בתת עמוד ב', מה תכתיבו שבתם וריתם בצדיק לרשע בן עובד לאלוהים לא, אשר לא עבדו? אומרת הגמרא, היינו צדיק היינו עובד אלוהים, היינו רשע היינו אשר לא עבדו. אומרת הגמרא, עובד אלוהים וצדיק, תרוויו צדיק יגמורי, שתיהם צדיקים. אלא אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים ושונה פרקו 101. כל עוד הוא 100 פעמים גמטרי סמך מהם, יבוא ישכיח לו את הלימוד. סמך זה 60, מהם זה 40, 100. 101, גמטריה מיכאל. לא, יהיה לך סייעתא דשמיא. אומר הרב, אני למדתי 102. אני יודע. אמר לו, שב. ישב. לקח הרב גאון מבין את הכוס שלו ובירך, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אחרי שבירך, הסתכל עליו ככה, אמר לו, תגיד לי, כמה פעמים יש מחלוקת אביי ורבא במסכת סוכה? שמר את זה ככה עשה. אמר לו, מה זאת אומרת? אתה יודע, לא? אם אתה יודע, אז בבקשה, נשמע. אמר לו, הרב, אתה חושב שאני לא יודע? 15 פעמים. אמר לו, טוב. כמה פעמים נזכר רבי יוחנן במסכת סוכה? אמר לו, 36 פעם. תגיד לי, כמה פעמים נזכרת סוכה פסולה במסכת סוכה? שתק. אמר לו, וסוכה כשרה? שתק. אמר לו, וזה אתה קורא את עצמך יודע. אה? לך לך תחזור תלמד. בוא אני אתן לך גם זיכרון שפעם הבאה תזכור. וכולכם מכירים את זה. סוכה עם וו זה 91, בלי וו זה 86. סוכה עם וו 91 פעם נזכר סוכה פסולה במסכת סוכה. כל מיני סוגיות שבסוף יצא מהסוגיה שהסוכה היא פסולה. לעומת זאת, בלי וו זה 86, כל מיני סוגיות שיצא שהסוכה כשרה. אותו תלמיד היה לו זיכרון פנומנלי. זכר ישר והפוך דפים מודים גמרות ראשונים אחרונים בעיון בקיאות הלכה אגדה בכל המפרשים. היה יודע את הכל, אבל הוא זכר רק מה שהגמרה אומרת. הוא ידע כמה שורות מלמטה, כמה שורות מלמעלה, כמה פעמים כתוב בתוספות, אבל את המסקנה הוא לא ידע. והגאון מווילנה רצה לראות שהוא יודע את המסקנות של הסוגיות, והוא לא זכר את המסקנות, ואמר לו, אין לך רשות לעבור למסכת הבאה. סע, לך תלמד עוד פעם מסכת סוכה ותחזור. ופעם הבאה תגיד לי שאתה יודע, אני אמצא אותך, אל תדאג. זהו, לכן תמיד עדיף להגיד, לא יודע, הכי ברור, הכי טוב, יגיד לא יודע. מי שרוצה לגמור את כל הזה, צריך להגיד לו חזק וברוך, ואז ממילא הקדוש ברוך הוא מחזק אותו ונותן לו כוח ותעצומות. עכשיו יעשה סדר גם על השולחן ערוך, למה אין דף היומי? למה לא עושים סימנים על השולחן ערוך? שים רק דף היומי על הבבלי. ועל הירושלמי באיזה הוא מקומן? גם על השולחן ערוך. שולחן ערוך יש לך 1704 סימנים. כל האבן האזר, חושן משפט יורה דעה ואור החיים, 1704 סימנים. תעשה גמטריה, אור החיים, יורה דעה, תכתוב, אור החיים, גמטריה של זה, יורה דעה, גמטריה של זה, חושן משפט, בלי וו, גמטריה של זה, יורה דעה, גמטריה של זה, גמטריה של הכל, 1704. בדיוק כמניין הסימנים שבכל השולחן ערוך. משהו פלא, ראיתי את זה, התלהבתי מזה עד למאוד. בכל מקרה, על זה אמר חזק חזק בסוף הפרשה הזאת, זאת פרשת פיקודי, שאנחנו מסיימים איתה. אלה פיקודי המשכן, משכן העדות, למה כפל פעמיים משכן? אז קודם כל, הזוהר בראשית למד אי עמוד ב' כותב, למה כפל פעמיים משכן? כשהקים מוצ'ה משכן למטה, הוא קם כנגדו משכן למעלה. ולכן כתב, אלה פיקודי המשכן. זה חמש, חמש, יש משכן למטה שהקימו אותו בחמש אצבעות, עם הידיים, המשכן. משכן העדות זה משכן שכנגדו קם משכן למעלה. משכן, כמה זה גמטריה? מי יעשה מהר? מם זה 40, שין זה 300, ועוד חף? 410, כנגד בית? ראשון או שני? ראשון, בית ראשון עמד 410, קטית למאור, קטית, חף, תף, יו, תף, חף, תף, זה 420 בית שני, יו, תף, 410, בית ראשון, אז זה משכן, המשכן, כמה יצא? 415, עם החמש אותיות, 420, לרמוז לך על בית שני שעמד 420 שנה, העדות בלי וב, כמה זה?
כמה זה? 479. 479 זה היה בדיוק מניין השנים שעמד המשכן בגלגל עד להקמת בית ראשון. מהרגע שעשו את המשכן, אז יצא לך 410, 420, 479, בדיוק רומז לכל המשכנים האלה. זוהר פיקודי בדף רשחף א' עמוד א' כותב שמה שהסמך ממרשה, הלך כל הזמן הזה שבנו את המשכן, היה הולך ומחפש מי מהם, מהאומנים, שאימון בתרומות. אתם יודעים מה זה, כל היום הם רואים רק זהב, נחושת, וכלים יפים. רואה פה צמיד זהב, פה איזה אישה אחת הורידה מהנזמי הזהב אשר באוזניהם, אמרו כמו העגל, זה בא לחפר על העגל, אני מורידה מהזהב שלי, היה להם עגילים עגילים, זה לא מה שיש לכם היום, ככה ברכה לבטלה. כל עדי, כל אחד קבצה, כל העגיל שם גודל קבצה, הורידו, הראו את הכל. עכשיו האומנים עובדים כל יום עם זהב, עם נחושת, עם יעלום, הכל שם. יש איזה, איך אומרת הגמרא? חגיגה, יהודה א' עמוד ב', גזל והריות נפשו של אדם מחמדתנו מתאווה להם. אז גזל אדם מתאווה לו. לא יצויר שאחד מהאומנים היצר הרע יתגבר עליו, ייקח איזה עגיל אחד יכניס בפנים? אלא זה טבע של האדם, שאחד יראה איזה משהו, יש לו בעיה כלכלית. או אפילו אין לו בעיה, למי היה בעיה כלכלית שם? היה להם עננים, מן ובאר. אלא מה? אוהב כסף לא יסבע כסף. יש לו 2 רוצה 4, יש לו 4 רוצה 8. ככל שיש לו יותר, חסר לו יותר. אם יש לו 2, כמה מיליונים חסר לו? 2. יש לו 4 מיליון, כמה חסר לו? 4. נמצא שמי שיש לו יותר, חסר לו יותר. אין, אדם נפטר וחצית אהבתו בידו. אדם רואה עכשיו שם את העגילים, רואה את השרשראות, הטבעות, רואה כל מיני תכשיטים. לא יצויר שאחד ייקח, יגיד, יאללה, נו, אני עובד פה כמו חמור מבוקר עד בוקר, לא רואה פה אפילו עבודה, לא ביטוח, לא מס בריאות, לא נופש. יאללה, אני עושה לעצמי, אדם עושה דין לעצמו. יכניס? אז הלך הסמך מהם, כך כותב הזוהר פיקוד ערש חף א', בכל עבודת המשכן, מרבע שהקימו אותו, והלך ורחרח וחיפש מי מהם מהאומנים שימעול. למה אם הוא ימעול, אני עלה למעלה, אומר הסמך מהם, בקטרג עליהם ושכינה לא יורדת. אבל מה קרה? אף אחד לא מעל. חיפשו מה למעול, רצה עוד להפיל אותם, ואף אחד לא מעל. אז אמר, אולי נפיל את משה רבנו, שהוא ימעל. אם הוא ימעול, אז ממילא זה מזה, שילכו ויחשדו את משה רבנו. אבל לא הצליח גם להפיל את משה רבנו, וגם לא הצליח להפיל אותם. ועל זה אמר, סמך מרם הרשע, ככה הוא אומר, אלה פיקודי המשכן, פיקודי לשון חיסרון, לא נחסר כלום מהמשכן. משה היה חכם, אומר הזוהר שמה, וכשראה של סמך מרם הלך שמה, אמר לו, בוא לפה עכשיו, בוא לפה, בוא לפה, תפס אותו מהגלימה שלו, היה לו גלימה של סופרמן, תפס אותו, שב כאן בשקט, אומר הזוהר שלקח משה את הסמך מרם, קשר אותו, איך קושרים אותו? זה דמות רוחנית, זה מלאך. אלא לכן זה נקרא כתורת, כתורת, לשון כתורה, כתורת זה לקשור בערמית, לקטור. קשר אותו עם הכתורת והיה כפוף ואמר על, אמר לו עכשיו משה רבנו אתה תברך אותנו. תעשה לנו מי שברך מהסמך מהם. משה, קיבלת פעם מי שברך מהסמך מהם? אתה קשרת אותו או הוא קשר אותך? מי קשר את מי? מי שרוצה מי שברך מהסמך מהם יש בכנסת הרבה. אפשר ללכת לבקש מהם. אחרי זה אמרה לפיקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על פי משה. מה זה אשר פוקד? מעשה ידי אדם, הם בנו את המשכן הזה. זה בני אדם בנו את המשכן הזה. לכן אמר ששלטה בהם יד אויב. אבל אלה פיקודי, יש פיקודי, לשון חיסרון. איפה למדנו שפיקודי זה חיסרון? כתוב ולא נפקד ממנו. איש, לא נפקד, לא נחסר, אז פיקודי זה לשון חיסרון. כך כותב מהרש הגסי, יש לו ספר רבי שמעון הגסי. אומר אלה פיקודי, למה אלה פיקודי? למה המשכן הזה נחסר? למה היום אין אותו? כי זה בני אדם נטפלו אליו, בני אדם עשו אותו, אשר פוקד על פי משה, זה בן אדם. אבל העתיד לבוא, מקדש, אדוני, כוננו ידיך. אז בגלל שהידיים של הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, הם יבנו את המקדש, לא ישלוט בהם, כלל ועיקר, אף יד אויב ואף יד מתנכל. אשר פוקד על פי משה, זוהר פיקוד ערש חף בית עמוד א' כותב, מה זה אשר פוקד על פי משה? משה היה השר הבעל של השכינה. ביום קלט משה, וכיוון שהוא פקד על השכינה,
לא עונה לה שום דבר רע. אז כל מה שמשה רבנו היה אומר, הייתה עושה, וזה אשר פוקד. פוקד נתן פקודות לשכינה, והיא עשתה. כמו הבעל ומעל האישה שלו, צריך למצוא, גמרא אומרת, נחי דרגה ונסיבית איתה. אל תחפש אף פעם אישה יותר ממך. תחפש אישה מתחת אליך. למה אם תחפש אישה יותר עשירה ממך, יותר מיוחסת ממך, יותר, הכל יותר ממך, תסתכל עליך תמיד מלמעלה. גמרא אומרת, נחי דרגה ונסיבית איתה. רד מדרגה ותתחתן. למה? שאתה יותר מיוחס ממנה. שאתה יותר עשיר ממנה. שאתה, יש לך יותר ממנה, ואז היא תתגמד אליך. זה הכי טוב, אה? בגובה, ברוחב, באורך, בכל הכיוונים. אז הוא, זה מה שצריך, שהוא יהיה נחי דרגה ונסיבית איתה. כמו היה איזה אדם אחד. בא לרב, אמר לו, הרב, אני לא מתחתן. אמר לו, למה אתה לא מתחתן? אמר לו, אני לא מוצא קלה. אז זה הסיפור הידוע. אמר לו, הלך לרבנו הארי לצפת ותתחתן, תבקש ממנו. אמר לו, מה אני אגיד לו? אמר לו, תגיד לו, אני רוצה להתחתן. נסע צפת, צעק לרבנו ארי בקבר, אני רוצה להתחתן. לא שמע, אין קול ואין עונה וקול, אין קשב. תקשר לרב, אמר לו, רבנו ארי לא ענה לי. אמר לו, איך לא ענה לך? צדיקים? דף י"ח, מסכת ברכות, צדיקים במותם נקראים חיים. כך למדנו בגמרא חולין דף ז', ושם הגמרא אומרת במיתתם יותר מבחייהם, הוא צריך לענות לך. אומר לו, צעק לו עוד הפעם. אמר לו, רבנו ארי, אני רוצה להתחתן. שום דבר. אמר לו, הרב, טוב, תשים את הטלפון על הקבר, אני רוצה לשמוע ותצעק. אמר לו, הרב, אני רוצה להתחתן. והיה שם ערים, אז היה אקו. אני רוצה להתחתן. תן, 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 תן. אמר לו, אמר לך, תן. אתה קמצן, אתה לא מביא שום דבר. אז תן, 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 תן. אז אתה תתחתן. אמר לו, רגע, הרב, אבל מה אני אתן, תן, תן? אמרתי, שאל אותו, נו, הוא עונה, אתה רואה שהוא עונה. אמר לו, אבל מה אני אביא לה? אביא לה, אביא לה, אביא לה. זהו, ככה, ואז התחתן. אחרי החתונה גם בבעיות, מה אתה חושב? גם לפני. ברא אומרת שבאים ילדים, יותר קשה מהכל, מה תעשה? אחרי זה שבאים ילדים, ילדים קטנים, צרות קטנות, ילדים גדולים, צרות גדולות. אמר רבי יוחנן דף זין במסכת ברכות, גמרא אומרת שמה, קשה תרבות רעה בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. שנאמר, למה רגשו גויים ולאומים הגיורי? כי הצייסבו מלכי ארץ ורוזנים נוסענו יחד על אדוני ועל משיחו. לא אמר מרבות שרי. אבל כשהבן שלו אבשלום רודף אחריו, אומר, בני בני אבשלום, איך הוא כתוב שם? מזמור לדוד בברוכו מפני אבשלום בנו אדוני. מרבות שרי. יש לי צרות, בעיות. זה קשה. יאללה, זה אחד במיימי. מוצא יום הכיפורים פעם. כמו שאתה אוהב את הסיפורים על הכוכבים במיימי. אז זהו. תבוא, אתה רוצה לבקר שמה? יש שמה קרוקודילים, אל תלך. זהו, גם פה יש. בכל מקרה, היה שמה איזה אחד במיימי, אמר לי, הרב, אתה חייב לפרסם את זה בדרשות שלך, זה בדוק ומנוסי, התד שלו ימות. אמרתי לו, לא, מה קרה? בלי יום הכיפורים, אתה עמדת לפני תפילת הנעילה, ונתת מוסר, הרי ככה צריך לעשות, הרב, לפני תפילת נעילה, עומד, אומר דברי כיבושין, דף ט"ו מסכת תענית, תכינו בית ישראל, לא נאמר באנשי נינווה ויער אלוקים את שקם ואת תענית, אלא כתיב ויער אלוהים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרע. צריך לחזור בתשובה, שוב ושובו בית ישראל, קראו לבבכם ועל בגדכם. צריך להגיד להם דברי כיבושין, שהלב שלהם ישבר לתריסר קסרים. אמרתי לו, נו נכון, אמרתי, דברי כיבושין. אומר לו, ומה אמרת עוד? אמרתי לו, לא זוכר, מה אמרתי עוד? אומר, אמרת, צריך לבקש מה שרוצים. עכשיו השמיים פתוחים, הזוהר בחוקותיי כותב, שיש שער אחד בשמיים, שפתוח רק חצי שעה בשנה, וזה בשעת הנעילה. לכן עכשיו זה הזמן, הזמן גרים. עכשיו תבקש, אם לא עכשיו ומתי? אמרתי לו, נו, ומה ביקשת? אומר, אני אומר לך, הרב, יש לי ילדים שיהיו בריאים 10. ומה זה רעשנים? מה זה שובבים? אמרתי, יצאו על אבא שלהם, כן, נו, ואבא שלהם, וואי, וואי, אחד התלמידים שלי היה היפראקטיבי. אז אמר לי, 10 ילדים, ואני ביקשתי, הקדוש ברוך הוא, הנה הרב אמר מה שרוצים מבקשים, עכשיו השער פתוח, אני מבקש ממך, ריבון העלמה, תעשה משהו עם הילדים, למה משגעים אותי? איך שאני נכנס הבית, הוא מושך את האוזן, הוא את הזקן, הוא את הזה, לא ישאירו ממני כלום, אני לא יכול כבר. אתה אמרת פרור ומלאו את הארץ, בינתיים גומרים לי את החיים. תעשה משהו איתם.
אומר לי, הרב, אתה לא תאמין, ערם יקראו ואני אענה. עוד הם מדברים ואני אשמע. איך שגמרנו את הנעילה, גמרנו לעשות ברכת הלבנה. שלום עליכם, שלום עליכם, עליכם. חסתי לסופר פרם. יש שם כמו בית מרקחת, ואיך שנכנסתי לסופר פעם שם, לקנות אדוויל, למה היה לו כאבי ראש מהטענית. פתאום אני רואה שם על המדף, יצא חדש. אמרתי לו, מה? סוכריות מרדימות, מחומרים טבעיים, לילדים, כל מיני טעמים. הוא אומר, קניתי ארגז, ישר. לא חיכיתי. איך שקניתי ארגז מהסוכריות האלה, הבאתי לכל ילד סוכריים בחמישה לשמונה, 8.5 שקט על פני תהום. מה זה? איזה שקט, איזה דממה. אמרתי לו, נו, זה עובד. הוא אומר, זה עובד, זה בדוק ומנוסה. אתה חייב להגיד את זה לתלמידים שלך בשיעורים. אמרתי לו, אני אדרוש את זה בפרקה בשמך, כמו בדף כף בית סנדרין, בשם רב אשי, אני אדרוש את זה בשמך. הוא אומר לי, הרב, אבל מה שיותר טוב, שחמתי באה, אני מביא לה שתיים. אמרתי לו, וואלה, אתה מביא לו שתיים. אומר, כן, וכשזה מתחיל לפוג ההשפעה, אני אומר לו, בואי תתעמי, רצה גם טעם קוקה קולה, בואי תתעמי. סוף השבת היא מתעוררת כולה דיזי, כאבי ראש וסחרחורות. אומר לה, למה באת אלינו? לא יפה, הילדים חיכו לאחת שאת באה, את נרדמת, שם אותה על האוטובוס, יאללה, לא רואה אותה חודשיים מהבושה. אז זה הכי טוב. זה אמר, אשר פוקד על פי משה. כל הזהב העשוי למלאכה, שואל הזוהר פיקוד רש חף ג' עמוד ב', מה זה כל הזהב העשוי למלאכה? עוד לא עשו כלום עם הזהב. איך אמר כל הזהב העשוי למלאכה? עוד לא עשו אותו, רק תרמו אותו. איך שתרמו אותו זה כבר עשוי למלאכה? אז הזוהר כותב שכן, ברגע שהם נדבו, העלה עליהם הכתוב כאילו עשו. ישר, זה זכות שלהם. שאפילו אם בן אדם היה נפטר באותה שעה, היו מעלים עליו כאילו כבר עשו עם הזהב שלו, את הכפורת, את הפרוכת, עם כל מה שהוא תרם. זה כל הזהב העשוי. דבר אחר כותב הרמז, רבי משה זכותא שם בביאור שלו על הזוהר, אומר כל הזהב העשוי למלאכה, אומר שמה שאותו זהב היה מתוקן מששת ימי בראשית כדי לעשות את המשכן. ועל זה אמר כל הזהב העשוי, שהוא עשוי כבר ומתוקן ומוכן מששת ימי בראשית להכין את המשכן. דבר אחר כותב, ותראו זה ממש הברקה, הוא כותב כל העשוי לשון העבר. למה העבר? בא להגיד לך שבא לתקן חטא העגל. חטא העגל, וזה הכוונה, כל הזהב העשוי למלאכה של העגל, עשוי כבר, הם כבר עשו את העגל, לא הולך הפסוק על זה. כל הזהב העשוי כבר, לאיזה מלאכה? למלאכת העגל, עכשיו הזהב של עכשיו בא לחפר על הזהב העשוי. זה כבר ביאור שלישי ומקסים של הרמז. אומר שמע הזוהר, ואת האלף ושבע מאות וחמישים ושבעים, הסבבים לעמודים. שישה, כן. אז זוהר פיקודי יש לך וו עמוד ב', היום אנחנו מביאים רק את הזוהר פיקודי, כי מעניין שבכל ספרי הזוהר לא ראיתי חידושים על פרשת פיקודי. כמו שהפרשה הזאת, תראו במפרשים, היא הכי קצרה. למה על היהלומים והאבנים הטובות כבר דיברנו. על היריות דיברנו. על הטעם שבנו את המשכן דיברנו. לא נשאר הרבה מה לדבר בפרשה הזאת, זה הכל חזרות. אז גם בזוהר לא תמצאו בפרשיות אחרות של הזוהר שכתב חידושים על פיקודי, רק בזוהר פיקודי. ושם כותב דף רש חף וו עמוד ב', והוא אומר שלא ידע משה מה נעשה עם אותם 1775 שקלים. הוא היה מצר, מה יהיה איתם? יגידו עליי שאני גנב. והגמרא אומרת דף למד חטא מסכת יומא, דף חטא מסכת שקלים, והייתם נקיים מהשם ומישראל. אדם צריך לנקות את עצמו מלזות שפתיים. עד שיצאה בת קול ואמרה, הסבבים לעמודים. אז זה למה זה עם טעם של זה כיף גדול. למה זה כיף גדול? שיצאה בת קול מהשמיים. ואמרה, היא אמרה בעצמה את המילים, הסבבים לעמודים. שבוע שעבר שאלתי אתכם שאלה, לא הזכרתם לי. עם המשלוח מנות, נו מה התשובה? מה התשובה? שאלתי שבוע שעבר, אדם ששלח לחבר שלו מנה של חזיר, יצא או לא? לא יצא, כי לא יכול לאכול את זה. אבל אם הרופא בא, והוא חולה שיש בו סכנה, והרופא אומר שהוא חייב לאכול בשר חזיר, והוא שולח לו בשר חזיר, יצא או לא יצא? ככה פסקתם, אני רואה מחלוקת אחרונים. משה, יורה יורה, מאיפה זה בא? לא רצה? כן?
אז תוכיח. אם אני שולח את דודו משוח מלך ולהעביר הלאה. לא, זה מנהג אבותינו בידינו, לקבל משלוח מנות ולהעביר אותו הלאה, לקבל ולהעביר אותו הלאה. יש את היותר מתחכמים, מקבלים, פותחים, מוציאים את הדברים הטובים, סוגרים, מעבירים הלאה. יש פעם שקיבלתי משלוח מנות מיוסף, פתחתי את המשלוח מנות, ראיתי פתק משימון. אז זה גם קורה, ויש לפעמים בכלל שאתה את המשלוח מנות שלך אתה מקבל בחזרה, ותחזור חנה לשחרירותה, אתה מקבל בחזרה את המשלוח מנות שלך. יש כל מיני שיטות. זהו, אז יש, זהו, אז זה, זה באמת בעיה. עכשיו צריך להיות גם לפי הנותן והמקבל, זה לא דרך ארץ. מביאים לאדם גדול פופקורן מפוזר עם, עם איזה, עם איזה בוטנים ובמבלולו. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? זה הכל פייק. במבלולו, שתי במבות יש בפנים. נכון. טוב, תכף אני אגיע לזה. תזכיר לי, תכף אני אגיע לזה. רבותיי, קודם כל, אדם שאכל... רגע, אז מה המסקנה שלך שמה? בבית מדרש שלכם? לא יצא, אתה אומר יצא. מחלוקת אחרונים. בכל מקום, רבותיי, בן אדם שאכל, שצריך לאכול חזיר, כי ככה הרופא אומר, היום ברפואה של ימינו אנחנו לא יודעים מה זה. ספרי הפוסקים של האחרונים לא מכירים שאלות כאלה בהלכה אדם שחייב לאכול חזיר. אנחנו כן יודעים על שאלות שאדם חייב לאכול בשר. הרופא אומר, יש הרבה פרוטאין בבשר, הוא חייב לאכול בשר. אבל לא מיצינו באחרונים וברפואה של ימינו שאדם חייב לאכול בשר חזיר. אבל מי שלמד חתם סופר, מי שלומד שאלות ותשובות הרשב"א, שאלות ותשובות הרדב"ז, הם מלאים עד אפס מקום בשאלות מעין אלה. אדם חייב לאכול חזיר. יאכל או לא יאכל, אם לא יאכל ימות. ברור שיאכל. דוחה את כל התורה כולה, נכון? דף פי בית. דף פי בית מסכת יומא, דף חפאי מסכת פסחים. הגמרא אומרת שבגילוי עריות שפיכות דם עם עבודה זרה, זה לבד יהרג ואל יעבור. תפתחו קנ"ז, יורה דעה שולחן ערוך. אבל חזיר יאכל, ואם הוא אומר לא יאכל. והוא מת, ידונו אותו בשמיים על רצח. אך את דמכם מידכם את ראש. שופך דם האדם, באדם דמו ישפך. איך? אמרו לך שהתורה מתירה את זה. אז תאכל, מה הבעיה שלך לאכול? תאכל. אלא, לא יברך, ברור, זה לא מברך, לא תקנו על שהכל נהיה בדברו על חזיר. ברור שלא. רבותיי, קושייה גדולה, האם הוא יכול לשלוח? עכשיו הרופא אומר חייב לאכול חזיר. אז בוא נגיד שכן הרופא אמר את זה. אני יכול לשלוח לו חזיר? ואני אצא בזה או לא? היה לי בחור במיאמי שהיה צריך לקחת תרופה, והתרופה הזאת לא היה לה סאבסטיטוז, לא היה לה תחליפים בקשר, ועשו את התרופה הזאת עם משומן של חזיר, והוא לא רצה לאכול כי הוא פחד לגמרא ביומה למתת, ונתמתם ונתמתם, גמרא אומרת כתוב בלי א' שנהיה מטומטם, והתקשר אליי הרב של הקהילה שלהם וביקש ממני לשכנע אותו שיוכל את התרופה הזאת, ייקח אותה, כי אם הוא לא לוקח אותה הוא יכול לבוא לידי סכנה. והילד, בחור ישיבה, ירא שמיים, הוא לא רוצה לקחת את התרופה הזאת כי הוא מפחד להיטמטם, בפרט בגיל הנעורים שכל אחד רוצה להפגין את היכולות שלו ואת הכוח שלו בתורה, בגמרא. אז באמת היה שאלה מביכה, ועמדתי וכתבתי תשובה, עוד לא הדפסתי אותה בחלק הראשון, בחלק הראשון של מרכבות ארגמן, אבל בחלקים הבאים בעזרת השם, ושם כתבתי תשובה ארוכה, מה גורם לטמטום? העבירה או הבשר עצמו? עוד פעם, לאט, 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 תהיו איתי. העבירה או הבשר עצמו? בגלל שהבשר מטמטם, השם אמר לנו אל תאכלו אותו? או לא, בגלל שהשם אמר אל תאכלו אותו, בגלל שהשם אמר זה מטמטם. עוד פעם, בגלל שחזיר מטמטם, השם אמר אל תאכלו חזיר, שלא תהיו מטומטמים? או שמה הקדוש ברוך הוא אמר שזה אסור, ובגלל שהוא אמר שזה אסור זה מטמטם? העבירה מטמטמת, לא הבשר עצמו, לא החפצה עצמו. אם אתה תגיד שהחפצה עצמו, אז לא משנה מה הוא עושה, איך שלא יהיה, הוא אוכל, הוא יהיה מטומטם, זה לא יעזור, כי החפץ עצמו מטמטם. אבל אם אתה תגיד שהעבירה מטמטמת, כשהוא אוכל בשר חזיר, הוא לא עושה עבירה, הוא עושה מצווה. דף כ"ז מסכת עבודה זרה, דף ע"ד מסכת סנהדרין, וחי בהם ולא שימות בהם, הוא חייב לקחת את זה. אז הוא עושה מצווה, אז ודאי שהוא לא יטמטם, כי הוא לא עושה עבירה. אבל אם תגיד שהבשר עצמו הוא מטמטם, אז בכל מקרה הוא יהיה מטומטם, זה לא משנה.
הבנתם את הצדדים של הספק? אז הבאתי עריכות, הבאתי רב פעלים, הבאתי הרבה עריכות שמה, ושם כסוף דבר יצא שהוא צריך לבלוע את זה, והוא לא יתומתם, לא יקרה לו שום דבר, ברוך השם לקח את זה, התקבלו הדברים על ליבו. עכשיו באופן שלנו, שהוא ממש צריך לאכול בשר חזיר, אני יכול לשלוח לו משלוח מנות של בשר חזיר או לא? אז לעניות דעתי, כתוב ברור בפסוק, כתוב בפסוק, מתנות לאביונים, איש לרעהו. היינו, זה צריך להיות ראוי למשלח ולשולח, איש לרעהו. וכיוון שהוא צריך לאכול חזיר, ואני לא יכול לאכול את החזיר, אני לא יכול לצאת בזה. מה שמבריק יהיה לשאול, אם גם אני חולה שיש לי סכנה ואני חייב לאכול חזיר, וגם הוא חולה שיש לו סכנה והוא חייב לאכול חזיר. האם אני עכשיו יכול לתת לו או לא? זה איש לרעהו. השאלה אם האיש לרעהו הזה זה גדר כללי, זה גדר כללי או גדר פרטי? האם זה גדר כללי? איש לרעהו, זה ההגדרה, זה צריך להיות ראוי. למי? לכולם, זה ההגדרה של כולם. אתה והוא, הוא והוא, הוא והוא, והיא. זה איש לרעהו, גדר כללי, איש לרעהו. ואז ממילא אני לא יכול לשלוח לו חזיר, גם שגם אני וגם הוא צריכים לאכול חזיר, אני לא יכול לשלוח לו את זה. למה? כי זה לא איש לרעהו, זה גדר כללי, זה הגדר, זה הגדרת היסוד של המצווה. או שמה איש לרעהו זה סובייקטיבי, מסתכלים על כל מקרה ומקרה, וכיוון שהוא צריך לאכול חזיר ואני צריך לאכול חזיר, זה איש לרעהו ומותר לי. הבנתם את הספק? הוא לא אוכל את הכשרות של החזיר הזה? יופי, משה. מה אתה אומר, משה? הוא צריך לאכול, זה בדיוק השאלה. רבותיי, לפני שאני אענה על זה, אני אשאל אתכם שאלה יותר מתוחכמת. מה יהיה הדין אם בן אדם עכשיו יש לפניו בשר קילו כשר, גלט, ובשר חזיר, לא גלט. עכשיו, שתיהם נמצאים מולו, והרופא אומר, אתה חייב לאכול קילו בשר. הוא לא אמר דווקא חזיר או לא חזיר, וזה מה שיש. אם הוא אוכל את הבשר חזיר, עכשיו הוא יכול לשלוח את הבשר כשר לחבר שלו. אבל אם הוא אוכל את הבשר כשר, הוא כבר לא יכול לשלוח את הבשר חזיר לחבר שלו, כי זה לא איש לרעהו, הוא כבר לא ראוי. אז האם יאכל בשר חזיר כדי שישלח את המשלוח מנות לחבר שלו, או שמה לא אכפת לי? אני אוכל את הבשר כשר, ומה קורה עם החבר שלי? לא מעניין אותי שהוא ישבור את הראש, הוא רוצה את החזיר, אני מביא לו חזיר, הוא לא רוצה, אל תאכל. הבנתם את הקושיה? למה לחתו? זה לא לחתו. יש לו היתר מרופא לאכול בשר חזיר. אבל אם הוא יאכל את הבשר חזיר, הוא ישלח לחבר שלו את הכשר, אבל אם הוא יאכל את הכשר, זה כבר לא יש לרעהו. קושיה. רבותיי, מה יהיה הדין ששלח לחבר שלו ממתקים, והוא חולה סכרת? יצא או לא? מה יהיה אם שולח? יש אנשים שאסור להם לאכול גלוטן, קמח? איך קוראים לזה? איך? צליה? צליה. כן. אז, ואני שלחתי לו עכשיו עוגות. מגרלי צלק. שלחתי לו, איזה מאפייה. שמים שלחתי לו. יצאתי ידי חובה, הוא לא יכול לאכול את זה. שלחתי ממתקים לחולה סוכרת, יצאתי או לא? שלחתי דברים מתוגנים לאחד שיש לו אולקוס, יצא או לא? קושייה. קושייה גדולה. יש מאחרונים שרצו להגיד, כן, כי בני ביתה יכולים לאכול את זה. בני ביתו יכולים לאכול את זה. לדידי אין הכרח בתשובה הזאת כלל ועיקר שבני ביתו יכולים לאכול את זה. ואם אין לו בני בית? אין לו בני בית, הוא לבד, רווק בחוץ לארץ, עכשיו שלחת לו ממתקים וסוכריות, שוקולד, אני יודע מה, מרמלד, מעמול, מערות, כל מיני, רחת חלקום ומתוקים, שלחת לו את זה, אתה יכול לתת לו את זה? אבל לא יכול לאכול את זה. שאבי למוסיוף, פה ברוך השם הכל אוכלים. מה ששמים פה, הכל נגמר. פעם הייתי פה שרה בטבת, שם היא מסכנה, הלך בחוץ, חתך עוגות, מה זה, 50 עוגות הבית, 400 אבטיחים, 500 רימונים, לא יודע איך הביא את כל זה, סחב את כל זה, עם הקלנועית שלו. הביא את הכל,
שם את זה, אתה זוכר? שמי, חתכת את הכל שמה. אני התפללתי פה במזרח, ועלינו לשבח. לא הספקתי להגיד עלינו לשבח, הסתובבתי, לא נשאר אחד בבית כנסת. כולם הלכו שם, אמרתי להם, רבותיי, יש שיעור ברכת המזון, תירגעו. 217 גרם, אכלו 2017 גרם, עוד בעודו בחפו יבלענה. מה זה? לא נודע כי באו אל קרבנה, כל אחד עט על הטרף. מה נעשה? רבותיי, האם יצא או לא יצא? אני שולח לאדם שלא יכול לאכול, אז יש מאחרונים שרצו להגיד, כיוון שבני ביתו יכולים. כיוון שבני ביתו יכולים, אז אולי יהיה מותר. רבותיי, נראה לי פשוט שכל ההלכה, אם יצא או לא יצא, נעוץ במחלוקת. למה שולחים משלוח מנות? אם שולחים משלוח מנות מהטעם של החתם סופר, או מהטעם של מנות הלוי, מערה של קבץ, יש מחלוקת ביניהם למה שולחים משלוח מנות. חד אמר, טעם ששולחים משלוח מנות, כי צריך לעשות משתה. ואין, אין משתה. אין, לא כולם יש להם משתה. יש עניים מסכנים, אין להם משתה. אז תקנו משלוח מנות, כדי שאתה תיתן לחבר שלך מנות, והמקור של זה, זה בשר, זה עופות, זה דגים, זה אוכל. לא כל המנתקים האלה המפוזרים. שכל אחד יש לו בבית ארון של עוגיות שהוא קנה ואסף 3 ב-10, 10 ב-10 עוד מותו פסח, יאללה. בוא נעשה ניקיון של פסח בירור חמץ. ואז הוא, לא זה, לא זה רבותיי, לא זה. אלא טעם שתקנו משלוח מנות, כי אדם צריך לאכול בשר, לשתות יין. אדם צריך ליהנות, איך כותב הרמב״ם? הלכות מגילה, פרק ב', הלכת תתוו. כותב הרמב״ם, כיצד חוב הצעודה זו, שיוכל בשר, ישתה יין וישתכר בירדם בשכרותו. אז צריך לאכול בשר, צריך לשתות יין. אז לא כולם יש להם, אז תקנו משלוח מנות, כדי שיהיה לו במה לקיים את המצווה של, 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 של המשתה. לעומת זאת, הרמנות הלוי חולק ואומר, הטעם שתקנו, זה כדי להרבות אהבה, אחווה, שלום ורעות. עכשיו, אם בן אדם הוא חולה סוכרת, ואתה שולח לו ממתקים, לטעם של להרבות, הרבית, סוף סוף הרבית, אז הילדים שלי אוכלים את זה, הבנים שלי כמו אני, אז הרבית, אבל אם זה לטעם של לעשות משתה, הוא לא יכול לאכול את זה. אם הוא עני והבאת לו משהו שהוא לא מסוגל לאכול, לא יצאת ידי חובה. אדם ששלח דקה לפני שקיעה משלוח מנות, דקה לפני שקיעה משלוח מנות, באופן שהמקבל לא יוכל לאכול את זה בפורים, הוא יצא או לא יצא? תלוי בטעמים. אם תגיד שהטעם שהוא צריך לאכול, כי הוא צריך לאכול את זה, משום שהוא צריך לאכול בשר ולשתות יין, וזה צריך להיות שמחת החג של המשתה, לא יצא. אבל אם אתה תגיד שהטעם הוא משום להרבות אהבה, אחווה ורעות, אז ודאי שהוא מרבה כאן. נכון, לא היה לו כסף. הוא שלח את הספר בעצמו למשודכת שלו. לא, אבל זה משהו אחר. הוא גם... כן, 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 אבל... אני שואל אותך, אדם ששולח ספר לחבר שלו, יצא או לא יצא? לא כל כך ברור. מה שאתם יודעים על אחות פסוקות, זה לא מה שלומדים בפלפולים. למה יש אנשים, יש פוסקים שסברו שיוצא גם בשליחת סדינים וחלוקים. אבל באמת להלכה אנחנו אומרים שלא יצא. אז אפשר שמנות הלוי רצה לצאת ידי חובת הכל. אז מה הוא אמר? אני קיבלתי עכשיו כוס של יין ובפלה יבשה. אני יכול עכשיו לשלוח את זה, זה מה שיש לי. זה כל מה שיש לי עכשיו לשלוח. זה כבוד. אתה צריך להתכבד בזה, אפילו אם אתה גביר גדול, הבאתי לך את כל מה שיש לי. אז מנות הלוי, מה שהוא עשה, לקח איזה יין, לקח איזה בפלה יבש, והוסיף את הספר, ואז ממילא ככה הוא יצא לכולי העלמה. לא קושיה. קושייה, קושייה, לא כל כך קושייה. רבותיי, בכל מקרה, זה באמת השאלה, האם יצא או לא יצא. בכל העניינים מעין אלה אנחנו אומרים, למה להיכנס לבית הספק? תצא כמו שצריך, שלח כמו שצריך, רק תיזהר לא לשלוח את, את המשלוח מנות ממשפחת. אתם מכירים את זה? יש משפחות, משפחות לבד, משפחת בית דוד לבד, הוא נשולם לבד. למה ממשפחת? יש אחד שולח ממשפחת כהן למשפחת לוי, אבל צריך להיות איש לרעהו. זה צריך להיות שאתה שולח, אם אתם שלחתם ממשפחה, ואתה אומר, לא, טוב, זה אני מכוון שזה המשלוח מנות, אני שולח אותו לפלוני, עליי. מה זה יעזור?
זה צריך להיות משלוח מנות, זה צריך להיות משלוח מנות ממך. ולא משלוח מנות מהמשפחה. ולכן כל אלה ששולחו משלוח מנות ממשפחת, לכתחילה לא לעשות ככה. לכתוב מיוצי, ממשה, משמי, מהלל. לא משנה ממה, לא פלומי. וזה צריך, זה המשלוח מנות המקורי, כדי להרבות אהבה ביניכם, אבל משפחת, זה ודאי לכתחילה לא לעשות ככה. זה הכי טוב. טוב, בכל מקרה, נתקדם הלאה בעניין הזה. רק מישהו שאל אותי מה העניין לשחק ברעשנים? מה העניין לשחק ברעשנים? שאתה סובב גאטה יש לך? מטעמים? לא יודע מאיזה ספרים אתה מוציא אותם. מהקוראן? מאיפה הבאת את זה? מאיפה הבאת את זה? אישה תסובב גבר. למה רעשן זה אישה? אז מה ההבדל בין סביבון לרעשן? קודם כל, אני אמרתי שרעשן זה סופי תיבות של אויבים. רעשן. נבוכדנצר, הנה מסתיים ברש. יצר הרע מסתיים בעין. אחרי זה רעשי. אחש וראש מסתיים בשין. ומי עוד מעט היורצייט שלו? אמן. מסתיים בנון, אז יצא רעשן, זה הסופי תיבות. למה? מה העניין בין רעשן וסביבון? הסביבון רומז ליהודי. למה? יהודי תמיד מסתובב, מגוי לגוי, מממלכה אל עם אחר, כל הזמן עסוק. הולך מהבית כנסת לבית מדרש, מהבית מדרש הולך לקנות ארבעת המינים, מהארבעת המינים רץ לעשות ערבה, מהערבה רץ לקנות חנוכיה. כל הזמן רץ הזו, כל הזמן מסתובב. עושה שקט, סביבון שמסתובב לא עושה רעש, חוץ מהסביבונים האלה עם הבטריות. אבל סתם סביבון לא עושה רעש. רעשן רומז לגוי. למה לא ברעש השם? כל הזמן עושים רעש. הגויים עושים רעש. עכשיו תראה שהסביבון, הידית שלו מלמעלה. הרעשן, ידית שלו מלמטה. כל רומז לשורשו. זה יהודי, השורש שלו בשמיים ממעל. הגוי, השורש שלו על הארץ מתחת. ועוד, סביבון מסובבים משמאל לימין. ככה מסובבים סביבון. רעשן מימין לשמאל. ככה מסובבים רעשן. תמיד אתם תמצאו את הבשגדות האלה שפתאום עושים לך ככה. לא, אבל סוף סוף זה מימין לשמאל. מה אתה, מה הרמז? בחנוכה רצה השמאל, זה הסיטרא אחרא, להיכנס בימין, בקדושה. כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק בלוקי ישראל, שמאל לימין, אז רומזים לזה. אבל בפורים, עד רבה, השמאל, הימין נכנס בשמאל, ורבים מבני, מעמי הארץ, מתייהדים, כי נפל פחד היהודים עליהם, לכן מימין לשמאל, תרבבים הימין נכנסת בתוך השמאל. ועוד, הידית של הסביבון למעלה, כי אין מה לפרש פה, ברור שזה נס. שמן שאמור לדלוק ליום אחד, דלק שמונה ימים, ברור שזה נס, יד, הידית, יד השם מלמעלה. אבל בפורים, הכל אין ברור שזה נס, היד השם הייתה מלמטה. אתה צריך לראות את הקדוש ברוך הוא בין המגילה, בין השורות, מאחורי המגילה. ולכן הידית שלו היא דווקא למטה. ועוד רומז לשתי מיני השגחה. יש השגחה מלמעלה ויש השגחה מלמטה. אתה, קדוש ברוך הוא, יש לו לפעמים שהוא משגיח עליך ואתה רואה את ההשגחה. יש לפעמים משגיח עליך ואתה לא רואה את ההשגחה. יש זוהר מקסים, זוהר פרשת ויירה, דף קוף יוד ג' ושם הזוהר כותב, אין הקדוש ברוך הוא צריך להביא צרות לבן אדם. רק מסיר ממנו את ההשגחה והצרות באות לבד. רבותיי, זה מהפך בכל החשיבה שלנו. עד היום חשבנו שהשם הביא לך צרה. לא, מלמעלה לא יוצא רעות. שום דבר, כך כתוב במגילת איכה. מהשם לא יוצא רעות. רק מה? אם אתה עשית העברה, השם מסתיר את הפנים ממך והרעות באות לבד. הוא לא מביא לך רעות. אמרנו, כל יום שקמת בבוקר, וברוך השם הלכת לעבודה, חזרת, אשתך חזרה, ילדים חזרו, הכל עבר יום שלום, זה חסד השם שהשגיח עליך ושמר עליך כל היום. אם בא צרה, סימן שהוא רק לא השגיח עליך. לא תביא לך את הצרה, הוא רק לא השגיח עליך. אתה הבאת לעצמך את הצרה הזאת, כי הסערת ממך את ההשגחה. ולכן אדם צריך כל הזמן לאחל הקדוש ברוך הוא להשגחה שלו, ועל זה אמר דוד, אל תסתר פניך. ממני, הפנים של הקדוש ברוך הוא, כך אומר קין, זוהר בראשית דף למדבב,
אנא מפניך אסתר והיה כל מוציא ויארגני. כותב שם הזוהר, אמר קין, אנא מפניך מהפנים העליונות שלך אסתתר. ומי לאלוהים, אתה מסתתר אותי מהפנים שלך, אתה מסתיר ממני את הפנים שלך, כל מוציא ויארגני. ועל זה אנחנו מברכים בברכת כהנים, יאר השם פניו אליך ויחונקה. מה זה יאר השם פניו? שההשגחה שלו תהיה עליך. ואם השם רוצה לעשות רע לבן אדם, מסיר ממנו את ההשגחה. כמו שכתוב, הסתירה פניי מהם, הראמה אחר איתם. אני מסתיר את הפנים שלי, נראה איך הם יסתדרו לבד. ועל זה כתוב, חוכמת אדם תאיר פניו. לא פניו של הבן אדם, פניו של הקדוש ברוך הוא. אדם שלומד תורה ומתקדש ומזדקח ומושך על עצמו השגחה. חוכמת אדם, הוא נהיה חכם בתורה. תאיר פניו של הקדוש ברוך הוא על הבן אדם הזה, ואז ישמר מכל רע, מכל פגע, מכל מחלה. אז זה מעלה כזאת גדולה. מישהו שאל אותי רבותיי, וזו שאלה מבריקה, האם בפורים יש קדושה בעצם היום, או רק במצוות של פורים יש קדושה? היום קדוש או המצוות קדושות? מה נפקא מינה? היום קדוש או לא? נפקא מינה למה שכותב הרב יעקב עמדין, מביא אותו ביאור הלכה תף רש צדיק ב', והוא כותב שמה, באדם שלא היה לו מגילה, אין מגילה, מה נעשה? לא עמד בתור ולא נשאר, טס לקריבים, אין לו מגילה, גר שם, אין מגילה, והוא נמצא עכשיו בפורים, האם הוא מברך שהחיינו על היום או לא? אם אתה תגיד שבאמת היום קדוש, אז שיתפוס כוס של יין, לא תקנו את זה בקידוש כי אין קידוש, אבל שיתפוס קוט של יין, יעשה בורא פרי, הגפן, ברוך אתה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, הוא הגיע לזמן הזה, היום קדוש, עצם היום קדוש, עצם היום חגיגי. או שמה על עצם המציאות של המגילה אתה מברך שהחיינו, אבל לא על היום. הבנתם את החילוק? הבנתם את הקושייה? שמה הרב יעקב עמדין מסתפק גם לעניין חנוכה. אדם שנמצא בחנוכה ואין לו חנוכיה, מברך על הניסים ושהחיינו על עצם היום או לא? קושייה גדולה, אז הוא כותב, כן, מברך, ביאור הלכה חולק עליו, אומר ספק ברכות להקל, ודאי שלא יברך. אדם שאין לו מגילה, הוא מברך הלל, על הלל? הרי הגמרא אומרת מגילה דף י' קריאתה, הילולה, אז סימן שבגלל שיש מגילה אין הלל, אבל אם אין לי מגילה, אני צריך לקרוא הלל? אז המאירי כותב, כן, תקרא הלל עם ברכה, כי אין לך מגילה. אבל כל האחרונים חלקו עליו ואמרו, הרי ברכות לא מעקבות, אז ממילא יברר, יקרא הלל בלי ברכה אם אין לו מגילה. רבותיי, יגמור את ההלל, ודאי, סוף סוף יום שמחה שלנו. אז על המגילה תקנו ברכה. למה לא תקנו ברכה על המשלוח מנות? זה מצווה מדי רבנן, מגילה זה גם מצווה מדי רבנן. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שרק שלנו מצוותיו ציוונו על משלוח מנות, כך. אז יש בזה כמה טעמים. למה לא תקנו ברכה על כיבוד הורים? הרי יש מצווה לכבד את ההורים מהתורה, כבד את אביך ואת אמך. האדם שהכין קפה לאבא שלו זה כבוד, עשה לו כבוד. שרק שלנו מצוותיו ציוונו לכבד את ההורים, אבא קח קפה. למה לא מברכים על זה? הרי זה דאורייתא. אדם שעוזר לסקנה לחצות את הכביש, זה דאורייתא או רבנן? ודאי דאורייתא, גמילות חסדים, דף י"ד עמוד ב' ממסכת סוטה, תורה תחילתה וסופה גמילות חסדים. אז אם זה דאורייתא, למה לא תקנו? אשר קדשנו במצוותיו ציוונו על גמילות חסדים, וילך, מה תגיד, שכל דבר זה גמילות חסדים? כל דבר זה כיבוד הורים, גם כל דבר זה דברי תורה. וכשאתה מדבר, אתה מברך פעם אחת על דברי תורה בבוקר, ופותר את כל היום. גם כאן, תברך על גמילות חסדים, תברך על כיבוד הורים, כל היום, ותפתור את הכל, את כל היום, פעם אחת. אלא הטעם שכל העניין שתלוי בדעת בני אדם אחרים, חזה לא תקנו ברכה. השקט שלנו מצוותיו ציוונו על משלוח מנות, כך. לא רוצה את המשלוח מנות שלך. מה? אבל מה? מה? שמעתי מה דיברת עליי בבית כנסת אתמול, אתה חושב שלא שמעתי? לא רוצה. מה לא רוצה? אבל ברכתי, לא? ברכתי! אז מה אם ברכת? אז תברך, עכשיו גם ברכת. סע. לא רוצה, ואז עדתי לנצויה ובלגן, וכל התקנה של המשלוח מנות היה להרבות אהבה ושלום ורעות, ולא לעשות עדתי לנצויה. אדם שבא לאבא שלו ומברך על הכוס קפה, ואבא לא רוצה קפה עכשיו. אומר לו, שתיתי, אכלתי בשר. חמת לי נס קפה, אכלתי בשר. אומר, טוב, חכה רגע, אבא, אני אביא לך משהו אחר שתפתור אותי, תשתה מים. לא רוצה. אבל אני אעשה ברכה לבטלה. עכשיו הוא נכנס לפניקה, אבל הוא נכנס להסקנה הזאת. בוא נעזור לך, סבתא. נעזור לך לחצות את הכביש. לא רוצה, תעזוב אותי, לא רוצה.
מה אני ברחתי עכשיו? בואי לפה, אני אעזור לך אם את רוצה או לא רוצה. בואי לכאן עכשיו, את גם כן. ובא ככה, ואז יהיה בלגן. ולכן כל דבר שהוא בדעת, תלוי בדעת אחרים, חזל ודאי לא תקנו על זה, לא תקנו על זה ברכה, כדי שלא יבוא, שלא יבואו לידי תקלה. סוף הפרשה שלנו, עשו בני ישראל את כל העבודה. רבותיי, תראו, היום כתבתי לכם שיעור, ויצא לי בדיוק עם טריה, חיפשתי איזה חידושים בשבילכם. עשו בני ישראל את כל העבודה, עלה לי בדיוק בגימטריה בית המקדש השלישי. זה בדיוק. למה? עד שנעשה את כל העבודה של בירור מלאכת הניצוצות קדושה, אז ייבנה בית המקדש. הרי כל הטעם שהרגלות ארוכה כדי שאנחנו מתעצלים בבירורים, על ידי התורה, גמילות חסדים, העבודה, יראה, תפילה, ואז ממלא יבוא בית המקדש השלישי, ירד מן השמיים. כי שכן עליו הענן, סופי תיבות אינון. לרמוז, איזה ענן? ענן השמיים, יבוא המשיח צדקנו, ואז כשהוא יבוא המשיח צדקנו, יבוא על ענני השמיים, ויראו לנו, ישמח ליבנו בעגלו בזמן קריב ונאמר אמן. הבן חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, זכור ישראל, לפחר רבה להם תורה מצוות של מרן, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.